לי מה זה עכשיו בורקס? מה? אתה חושב שזה הזמן לאכול בורקס? אוכלים ביום שבת בבוקר, נכון? איך תעשה עם המצמח? בסדר? בא לך? תן לי אמא לשמור לך ותלך לעשות בבריאות. צלצל, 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 אנא תסתכל, צלצל, צלצל. כל המסיבה רקעת? כל הכבוד. בואי אורן, בואי. איך הייתה המסיבה שלך? כן, ומה עשית? כן, גם אתה? גם אתה רקעת? שקדי, בואי תספרי לי איך הייתה המסיבה. ועוד? הרבה? שקד, בואי תספרי לי איך הייתה המסיבה. מה עשית? ליאם, בוא תספר לי איך הייתה המסיבה. כן, ברקטה? ואכלת בורקס? כן. וסוכריה? ורקטה עם אמא? כן. ואיזה ריקוד רקטה? שירים. שהיה הרבה שירים? כל הכבוד. ושרנו. ושרתם? כל הכבוד. גל! גל! איך הייתה המסיבה, רקדת? כן, איך היה? היה לך כיף? שקדי! סתיווי! בואי! סתיווי! איך הייתה לך מסיבה? רקדת? פעם אחרונה ודי! והיה כיף? איך רקדת? פעם אחרונה ודי! מי אצלנו מתארח? עמדי! בואי תראי לי, בואי תראי לי! מה קרה שמה? למה הורדת את זה? מי עשה לך? מי? מי עשה לך? זהו. אבא דודו. אבא דודו? מה קוראים לאבא שלך אבא דודו? לא. מה פתאום? למי אבא קוראים דודו? לאבא שלך קוראים דודו? כן. באמת? איך קוראים לדודו מה?
מה יש למשפחה? גילברסנו. איך? לא שמעתי. כל המור. הקשר יונה. אני...